אני מבין שאני, בגלל חזותי, אני מוזמן לבטא את החברה החרדית. אבל אני רוצה להדגיש, לא, אני רוצה להדגיש, לדגש, רוצה ראשית כל לומר שאני מבטא את עצמי, ואני לא משוכנע שבעמדה שלי אין מרכיב ישראלי שגובר על הזהות החרדית שלי. למרות שהזהות החרדית מאוד מאוד מוגדרת. בירושלים הרי מלאה פלאים. לפני מספר חודשים הלכתי לישון כירושלמי נמנע מניין, וקמתי בהשפעתו של המנהיג של הגדולה שבמדינות המערב, קמתי מתנחל, נגר ברמת שלמה, אז בירושלים הכל אפשרי, באמת תמשי. סבתי, אם סבתי יותר נכון, הגיע לירושלים בשנת תפרש בייחת, חייתה, היא הייתה בת 79, היא הייתה בגיל 79 כשהיא הגיעה לכאן, אחרי 79 ימים היא הלכה לעולמה ונטמנה בהר הזיתים. כלומר, במילים פשוטות היא באה למות כאן. אני בשנת תשל"ב עליתי לירושלים ללמוד תורה בישיבה על מנת לחיות בה. לצערי הגדול, חלק גדול מהזהות שלנו חיה תחת האתוס של טוב למות בעד ארצנו, וזה הורג אותנו. העניין הזה הורג אותנו. יש צו קדום של וראה בטוב ירושלים, העיר הזו מלאה טוב ויש לנו איזו תכונה איומה והרסנית לחלות בכל חלקה טובה. האיש שיושב לצידי הוא איתי שותף ביחד בהנהלה של ארגון שנקרא המרכז הבין תרבותי לירושלים, שעושה בשקט גדולות ונצורות גם בקרב החרדים, היום פרשת האם המריבה, פרשת הכי קשות והכי סבוכות, וגם במזרח העיר, ולמדנו שהדבר הזה אפשרי. ירושלים היא עיר שהבעיה המרכזית שלה זה התדמית. התדמית שלה היא שעיר קונפליקט. עיר של מצב ומריבה שכל היום מתקוטטים בה. והעניין הזה הוא עניין היסטורי. כי אנחנו יודעים שבליל שבת, בתפילה אומרים הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. יש סוכת שלום אחת לכל עם ישראל ויש סוכת שלום מיוחדת לירושלים. שכנראה, אם צריכים סוכת שלום מיוחדת, כנראה שהעיר הזו מועדת לפורענות. אבל כשאנחנו מדברים על עיר שחוברה לה יחדיו, עברו חז"ל בלשון חכמים, עיר שעושה ישראל חברים. וכשאנחנו הולכים יותר אל המקורות, אנחנו רואים שירושלים היא גם עיר של עמים. החזון הגדול של אחרית הימים, העיר הזו צריך להימצא במקום לכולם. ולהימצא מקום לכולם, זה אומר שצריכים לעשות משהו בעניין הזה. לצערנו הגדול, ואני מדבר פה אולי על הנושא הכבד ביותר בירושלים, אנחנו עסקים באופן קבוע בחינוך האחר. ואני אומר לכם, בלבוש החרדי שלי, אני מדבר בשם חלק גדול ונכבד מהרוב השפוי של העיר ירושלים החרדית. זה שמיוצג על ידי חברי מועצה חרדים בחלקם הגדול. רוב הציבור החרדי בירושלים מודע לכך שהאוניברסיטה העברית שהביאה לכאן את רוב הציבור החילוני שמתגורר והתגורר בעיר הזו וברח מחמת האימה שאמרו לו שהעיר מתחרדת והיא ענייה והיא מלוכלכת והיא בירת החרדים. תל אביב לעולם לא תהיה בירת מדינת ישראל, כשם שירושלים לא תהיה לעולם בירת החרדים. היא איננה יכולה להיות בירת החרדים. היא צריכה להיות מורכבת מגרעין חילוני משמעותי, ולאו דווקא מסיבות של ארנונה, כדי שהחילונים ישלמו את הארנונה, אלא גם מסיבות אחרות, וסיבות טובות ואמיתיות. ירושלים צריכה להיות בה המרכיב, ואנחנו לא מתבוננים, לא רואים את טובה של העיר הזו. גם המרכיב הפלסטיני של ירושלים הוא המתון ביותר מכל המרכיבים של האוכלוסייה הפלסטינית הקיימת בארץ שאנחנו נמצאים בהתגוששות איתה. לכו למקום הכי שברירי שנמצא בתוככי האגן הקדוש. השכנות של הרובע המוסלמי עם החלק שנקרא הרובע היהודי הישן, עם החלק שנקרא הרובע היהודי. בכל תקופת האינטיפאדה לא היה שום אירוע משמעותי, משמעותי במרכאות, בכל המתחם הזה. המציאות שאנחנו ניקח את העיר הזו למקום של שיקום, בשיטה ש... או
ראש העיר, הייתי חבר אצלה בעמותה של, של הקלאסטרים, של בניית אשכולות, של תעסוקה. המקום של קיום הוא יהיה מקום של דו-קיום. מהמקום של הקיום, שאנשים ידאגו לפרנסתם וילכו ויתמודדו, זה יהיה מקום שילך ויוביל לדו-קיום. העיר הזו יכולה לחיות יחתיו, וקודמי היטיב לבטא את העניין הזה, שעיקר המאבק על ירושלים הוא מאבק דתי, והפטרונות שהמנהיגות החילונית בישראל לוקחת על עצמה שהיא תוכל להסדיר את עניין ירושלים, אולי לוותר פה ושם על ירושלים, אולי לוותר על חלקים מירושלים, זה חלום שלא יוכל להתממש. אני אתן לכם אולי טיפ הכי קטן שיכול ללמד אותנו עד כמה בלב ליבו של הקונפליקט יש את הפתרון. סיפור הר הבית, הנושא המרכזי שהוא הליבה של, של הסכסוך. העמדה החרדית שגורסת שהר הבית זו בבת עינינו, ואף אדם לא תוחב את אצבעותיו לבבת עינו, מלמד אותנו שבכל הסדר, חרדים לא מבקשים שום נחלה בהר הבית, לא רוצים לדרוך בהר הבית. הם חיים בשלום עם הריבונות הישראלית על הר הבית, אבל גם במחוזות האגן הקדוש יש עוגן שאפשר למצוא בו גרעין של דו-קיום וחיים יחדיו. אני רוצה רק לסכם בנקודה הזו המאוד מאוד מהותית, שירושלים בסופו של עניין מבחינתנו היא עיר האלוקים. וצריך לשמור מכל משמר, ירושלים איננה יכולה להיות תל אביב בהרבה מאוד מובנים. וכשאני מדבר על, על היחס המיוחד, על הקדושה של העיר, אני מדבר גם על הדתות האחרות שזה צריך לכבד באופן מובהק ולשמור מכל משמר על כבודם, על התנהלותם ועל הצורה איך שהם רואים את קדושת ירושלים. אם אנחנו נשכיל בעניין הזה, אין לי ספק שהעתיד שלנו יהיה טוב יותר.